אתה מתבחן. אם אתה מנצח אותי ואני מפסיד לך, האם בהכרח אתה צודק? האם בהכרח אני טועה? אם אני מנצח אותך ואתה מפסיד לי, האם בהכרח אני צודק? האם בהכרח אתה טועה? האם אחד מאיתנו צודק והשני טועה? האם שנינו צודקים ושנינו טועים? אם אתה ואני איננו יכולים לדעת זאת, אחרים ודאי שרויים עוד יותר באפלה. מי יכול לומר לנו אם מי הצדק? האם נמצא מישהו שחושב כמוך לשפוט בינינו? הרי הוא מסכים איתך, כיצד יוכל לומר אם מי הצדק? האם נמצא מישהו שחושב כמוני לשפוט בינינו? הרי הוא מסכים איתי, כיצד יכול לומר אם מי הצדק? האם נמצא מישהו שלא חושב כמוך ולא חושב כמוני לשפוט בינינו? הרי הוא אינו מסכים איתך ואינו מסכים איתי, כיצד יכול לומר אם מי הצדק? האם נמצא מישהו שחושב כמוני וחושב כמוך לשפוט בינינו? הרי הוא מסכים איתי ומסכים איתך, כיצד יוכל לומר אם מי הצדק? מובן איפה שלא אני, לא אתה ולא אחר יכולים לדעת. למי עוד עלינו לחכות? כיצד הכל מתאחד בנקודת האיזון של הטבע? מה שצודק ומה שאינו צודק, מה שכך ומה שאינו כך. אם הצודק היה באמת הצודק, הוא היה נבדל ממה שאינו צודק בבהירות רבה כל כך שלא היה כל מקום לוויכוח. אם מה שכך היה באמת מה שכך, הוא היה נבדל ממה שאינו כך בבהירות רבה כל כך שלא היה כל מקום לוויכוח. אין שום הבדל אם קיימות דעות שונות או אם אין קיימת שום דעה. בנקודת האיזון של הטבע הכל מתאחד. שכח את השנים, שכח אמת ושקר, לנוע ללא התחלה וללא סוף, להיות ללא התחלה וללא סוף. לא סוף.